אוקיי, אני הולך לשיר לכם את שירו החדש של עומר, שקוראים לו קאקי כרגע. איך קוראים לשיר? יש לו שם? לא. בסדר, אז כרגע נקרא לו קאקי. בכל מקרה זה הולך ככה. שימו לב. אושר בה. קאקי, קאקי, קאקה. קאקי, קאקי, כל היום. קאקי, קאקי, קאקה. קאקי, קאקי, כל היום. הלכתי לבית ספר, פגשתי מורים. הם עפו ממני, החלפתי פלוצים. לקחתי עוד ושתיתי עוד, הייתי כמו טומטום. הלכתי עוד, התחלתי להשתגע, לעשות קאקי ולקנות קמאה. קאקי, קאקי, קאקה. קאקי, קאקי, כל היום. קאקי, קאקי, קאקה. קאקי, קאקי, כל היום. שוב פעם. קאקי, קאקי, קאקה. קאקי, קאקי, כל היום. הלכתי לבית ספר, פגשתי מורים. עפו ממני, החלפתי פלוצים. לקחתי עוד ושתיתי עוד, הייתי כמו טומטום. הלכתי עוד, התחלתי להשתגע, לעשות קאקי ולקנות קמאה. קאקי, קאקי, קאקה, קאקי, קאקי, כל היום. קאקי, קאקי, קאקה, קאקי, קאקי, כל היום. קאקי, קאקי, קאקה, קאקי, קאקי, כל היום. יאה.